הודו לאדוני, קראו בשמו, דיגו בעמי, מעילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו, תמיד זכרו נפלאותיו אשר עשה. מופתיו ומשפטי פיהו, זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו. זכרו לעולם בריתו דבר ציווה על 1000 דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם לאמור. לך אתן ארץ כנען חבל נחלתכם, בהיותכם אתם מספר כמעט וגרים בה, ויתהלכו מגוי אל גוי ומממלכה אל עם אחר, לא הניח לאיש לעושקם, ויוכח עליהם מלכים, אל תיגעו במשיחי ובנביאי, אל תראו, שירו לאדוני כל הארץ, בסרו מיום אל יום ישועתו, ספרו והגויים את כבודו בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומוגל מאוד ונורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים. ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, סור מנחה ובואו לפניו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מלפניו כל הארץ, אף תיכון תבל, בל תימות, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ואמרו בגויים, אדוני מלך. ירעם ימו לו, יעלוץ השדה וכל אשר בו, אז יראנו עצי היער, מלפני אדוני קיווה לשפוט את הארץ. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ואמרו הושיענו אלוהי אישנו, וקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמרו כל העם אמן והלל לאדוני. ואומרו אדוני אלוהינו והשתחוו להר רגליו הקדוש הוא, ואומרו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. ברכו מכפר עוון ולהשחית והרבה להשיב פה ולעיר כל חמתו. אתה אדוני לא תכלה רחמך ממני, חסדך רמיתך תמיד את צפוני. זכור רחמך אדוני וחסדיך, כי מעולם המה. תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ובוזו בשחקים. נורא אלוהים ממקדשך אל ישראל, הוא נותן עוז ותעצומות לעם. ברוך אלוהים אל נקמות אדוני, אל נקמות אופייה, ינשא שופט הארץ. השב גמול גאים לאדוני הישועה, על המרחב יחתך סלע. אדוני צפות עמנו סגב לנו אלוהי יעקב סלע. אדוני צפות אשר אדם בוטח בך, אדוני הושיע המלכנו ומקורנו. הושיע את עמך וברך את נחלתך, ורים ונשאים עד העולם. נפשנו חיכתה על אדוני עזרנו מגננו, כי בו ישמח ליבנו כבשם קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני אלינו כאשר ייחלנו לך. הראינו אדוני חסדך וישך תיתן לנו, קומה עזרת לנו פדנו למען חסדך. אנוכי אדוני אלוהיך מלך מארץ מצרים, הרחיב פיך ועמלאהו. אשרי שככה לו אשרם של אדוני אלוהיו, ואני בחסדך ותחתי יגל ליבי בשעתך. שירה אדוני כי גמל עלי. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד ארון ממך אדוני, כי דילתני לא שימחת בבואי לי. אדוני אלוהי שיבתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מן שאול נפשי, חיתן מיוד יבור. זמרו לאדוני חסדיו והודו לזכר קודשו, כרגע ואפו חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר רינה. ואני אמרתי ושלפי בלמות לעולם אדוני ברצונך. העמדת לערירי עוז, הסתרת פניך הייתי נבהל. אליך אדוני יקרא ולדני את חנן מה בצע בדמי. ברתי אל שחת אלך עפר יגיד עבדיך. שמע אדוני וכונני אדוני יהיה עוזר לי, הפכת מספדי. לבכל לי פיתחת שקי ותעזרני שמחה. למען יזמרך אחרון ולא אדום אדוני אלוהי לא עמודך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך עולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך עולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ואמרו יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הושיענו אדוני עלינו וקבצנו מן הגויים להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. אמר כל העם אמן הללויה, כל הנשמה תהללי הללויה. למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים יכולנו וברכנו. יאיר פניו איתם נושא לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך. ודוח העמים אלוהים ודוח העמים כולם ישמחו ויחנינו לאומים, כי לשפוט עמים מישור, ולאומים בארץ תנחם סלע. ודוח העמים אלוהים ודוח העמים כולם בארץ נתנה יבולה. יברכנו אלוהים אלינו, יברכנו אלוהים ויראותו כל אפסי הארץ.